אני שולחת לכם הביתה ערכה אנטי-אייג'ינג לטיפול עצמי בבית, לשיפור מיצוק ומרקם העור. מחיר ערכה 299 שקלים, משלוח חינם עד הבית. בואו נראה מה כוללת ערכה. מקבלת ממני סרט ראש, מניחה סרט ראש לפני טיפול. אני שמה פילינג אחד לבחירה מותאם לעור שלך. אחרי פילינג אנחנו שמים 3 מסכות. מסכה מספר 1, חומצה אירונית. מכינה לך מסכה. מתוך מסכה אני מוסיפה אמפולה. מוסיפה אמפולה לסוג העור שלך. מסכה ראשונה בפנים. מספר 2. מסכת הזנה מספר 2 לפנים. מסכה מספר 3 סביב העיניים וצוואר. ואיך עושים טיפול עצמי בבית. תסתכלו את כל השלבים. אני אשלח לכם לינק ליוטיוב או טיק טוק או בוואטסאפ. לעשות טיפול עצמי בבית בעצמכם. מפנקת את העור לטיפול עצמי בבית. ככה העור נראה. כיף. באהבה גדולה לכל המטופלות שלי.